מה אתה מדבר? מה הייתה? אוקיי, אז לגבי החקירה. מה הייתה? יש לי... תעזוב אותה, זה הכי טוב. אוקיי. נסת לי לעשות את זה. אוקיי, דבר אחד זה שאני לא צריך להבדיל בין חוויה לידיעה. בין חוויה של משהו לזיהוי של משהו. אוקיי, מה זאת אומרת? זאת אומרת, למשל, כשאני שואל מי אני, ופתאום אני רואה משהו, אני לא יודע אם זה סתם איזו תמונה שהופיעה לי בתודעה, או שיש שם איזה זיהוי אמיתי, איזו הבנה, או ששופעים. נניח, לא הבנתי מה אתה אומר, אבל עוד מעט אולי נבין. אתה רוצה לשאול, אוקיי, ו? אוקיי, זאת שאלה אחת. אז בוא תסביר אותה. כשאני שואל... בוא, עזוב, בוא נקצר לך את הדרך. תגיד לי מה אתה רוצה בסוף, בלי סחור סחור. מה אתה רוצה? מי אני, מי לא אני, זה אני, זה לא אני, זה חוויה, זה ידיע. מה אתה רוצה אבל? לדעת. מה אתה רוצה לדעת? את הידיעה, של מי אני. למה אתה רוצה לדעת את זה? כי דיברנו על זה, כי הבנתי ש... אתה מבין שעכשיו אתה בעצם מסביר לי למה אתה לא רוצה לדעת? לא. מי רוצה להסביר לו את זה? אני. תסביר לו. אם אתה רוצה לדעת משהו, אז זה מכיוון שאתה רוצה לדעת אותו נקודה, לא בגלל סיבה כלשהי. כי ברגע שאתה מעלה סיבה כלשהי, אז אתה הולך סחור סחור. אני רוצה לדעת, כי אני רוצה לדעת את האמת, נקודה לא מעניין אותי. אבל אני רוצה לדעת כי דיברנו, וכי עשינו, וכי אמרו לי, אז אתה לא באמת רוצה לדעת. אתה רוצה לדבר, לשוחח על זה, לנגוע בזה, כאילו... לא נשמע. אבל לא, וואו, אני רוצה לדעת. כן, כן, תקשיב שנייה, תקשיב שנייה. אני רוצה לדעת את הידיעה, ואני רוצה לדעת, לא, אין למה, כמה, איך. אני רוצה לדעת מי אני, נקודה. לא, כך, למה ככה? אתה רוצה להוסיף? לא, בוא אני אסביר לך עוד פעם. אתה רוצה לדעת למה אתה לא יודע את מה שאתה רוצה לדעת? כן. אני אגע לך. האם אתה בכלל לא יודע את מה שאתה רוצה לדעת? אתה יודע באופן חלקי. כמה אחוז אתה יודע? כמה אחוז אתה חווה שאתה יודע את מה שאתה רוצה לדעת? זה לא משנה המספר, זה רק מספר. 70, 20. 20, בסדר, 20. אתה יודע למה אתה יודע רק 20 מתוך מה שאתה רוצה לדעת? כי אתה רק בעוצמה 20 רוצה לדעת את זה. עכשיו אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל אני כל היום מנסה לדעת את זה. אבל אתה לא, אבל אתה לא מנסה לדעת את זה. אתה מנסה להשיג תועלת באמצעות זה שתדע את זה. את זה אתה לא רוצה לדעת. אני אסביר לך עוד פעם. עכשיו איך חשפתי את זה? שאלת אותך למה. השאלה למה, בפעם הקודמת אתה איחרת? או היית מההתחלה? היית מההתחלה. אתה זוכר את הסיפור עם המשמעות שהוא שאל אותי איך לענות למישהו ששואל מה... אז מה אמרתי לו? תשאל אותו למה אתה שואל מה המשמעות, ואז בעצם הוא ענה לך מה עבורו משמעות. אז אמרתי לו, אז תענה לו. עכשיו, שאני אומר לך, למה אתה רוצה לדעת, אתה בעצם מספר לי מה אתה באמת רוצה. כן. אתה מבין את ההבדל? עכשיו, אתה אומנם 100% מהזמן, נניח, מנסה לדעת, אבל אתה לא, הפוקוס שלך הוא לא על הדעת, הוא על להשיג את התועלות שאתה חושב שתקבל מעל הדעת. ולכן אתה יודע רק 20%, כי אתה רק 20% באמת רוצה לדעת בשביל לדעת. הסיבה והתוצאה הם אחד. למה אני רוצה לדעת? כדי לדעת. הסיבה והתוצאה זה אחד. עכשיו איך להגיע לזה? זו שאלה אחרת. וקודם כל תבין, כבר התקדמת. אבל אם אני רוצה 100% להשתחרר מסבל? אז תגיד, אני רוצה 100% להשתחרר מסבל. עזוב אותי מזה שאתה רוצה לדעת מי אתה. מה אכפת לך מי אתה בכלל? תגיד, אני רוצה לדעת... להשתחרר מהסבל, תגיד את מה שאתה רוצה, תגיד אתה רוצה להשתחרר מהסבל, תגיד אני רוצה להשתחרר מהסבל, אל תגיד אני רוצה לדעת מי אני. אוקיי, אני רוצה להעלים את העצמי, באמת, למה אתה רוצה להעלים את העצמי? כל תשובה שתיתן, היא אומרת מה אתה באמת רוצה. למה אתה רוצה להעלים את העצמי? קמת בבוקר, אמרת יאללה בוא להעלים את העצמי. כן, פתאום ככה, אמרת בוא, או שיקרה משהו לפני כן. זאת אומרת שאתה לא באמת רוצה להעלים את עצמך, קרה איזה משהו שאתה אמרת, ואם אני אעלים את עצמי אז, נכון? אז אתה לא רוצה להעלים את עצמך, אתה רוצה משהו אחר. אני מבין
שדרך זה אני אשתכם מסבל. אז מה אתה רוצה? רצון בסיסי שאתה מסבל. אוקיי, רצון בסיסי שאתה מכיר. אולי יש עוד רצון יותר בסיסי. נכון? כן. אוקיי, לא, תזכור את זה, גם את זה תזכור. כן. אולי יש בכלל רצון אחר. מה אתה יודע? הרצון היותר בסיסי שלך הוא לסבול. אבל כדי לסבול, אתה צריך לרצות להשתחרר מהסבל. אתה מבין? מה אני אומר עכשיו? למה רצון יותר בסיסי לסבול? תקשיב. ברגע שאתה רוצה להשתחרר מהסבל, מה קורה יותר מכל? שאתה סובל. זאת אומרת שמה מניע את הרצון שלך להשתחרר מהסבל? הרצון לסבול. אם לא היית רוצה לסבול בכלל, אז היית מפסיק לרצון להשתחרר מהסבל, ואז לא היית סובל. זה תהליך כזה, זה לופ כזה. אם אתה לא שולט, אז זה בכלל לא קשור למה אתה רוצה. נכון? אנחנו מדברים מהצד שאתה זה שרוצה. אתה יכול להגיד, תראה, אני בכלל לא שולט על זה, אני רובוט. טוב, אז אם אתה רובוט, אז אין לך שום רצון. מהצד שיש לך רצון, אני מסביר לך שאתה לא רק רוצה להשתחרר מהסבל, כי אתה גם מייצר סבל בזה שאתה רוצה להשתחרר מהסבל. תראה, אני לא באמת חושב שהרצון היותר עמוק שלך זה לסבול. ולמה אני רוצה לסבול? זה עוד פעם שאלה. אני רק באתי להראות לך שאל תהיה בטוח שהרצון הראשון הוא להשתחרר מהסבל, כי מאוד יכול להיות שהרצון הראשון הוא בכלל שאתה רוצה לסבול, הפוך, כאילו, אני מחדד לך, לא רק שיכול להיות שיש רצון יותר פנימי, יכול להיות שהרצון יותר פנימי הוא בכלל הפוך למה שאתה חושב שאתה ממש רוצה. מה הבנת? את זה הסבירו לך שמה? לא. לא, אז מה הבנת פה? לא בטוח שזה נכון. בסדר, אבל כאופציה. אני אמרתי שזה נכון, אמרתי שאולי זה נכון. כשאתה מציע לחקור מה... טוב, זה לא בכמו שאמרת, אבל שיכול להיות שיש רצון יותר בסיסי שאני לא מודע לו, הוא יכול להיות הפוך לרצון שאני רוצה. נכון, ואפילו הראיתי לך גם דוגמה הגיונית אפילו. כי אם היית רוצה לסבול, מה שאתה צריך לעשות יותר מכל זה להגיד אני לא רוצה לסבול, זה אוטומטי יצר לך זבל. אם עכשיו בא מישהו, רובוט, ואומר תקשיב, אני רוצה להתחיל לסבול, מה לעשות? אני אומר לו, אתה יודע, כל דבר שקורה, תגיד, אני לא רוצה לסבול, לא רוצה לסבול, לא רוצה לסבול, טיק טק, תתחיל לצוף כל הסבל, כי אתה יוצר מולו קונטרסט, מה זה לסבול יותר? זאת אומרת, יכול להיות בכלל שאתה... זה תוצאה. זה שאני אומר שאני לא רוצה לסבול, כתוצאה מזה אני סובל, בגלל ההתנגדות, אז זו תוצאה. תוצאה של הרצון. נכון. זה לא אומר שזה רצון יותר בסיסי, זה פשוט תוצאה של הרצון הבסיסי. לא, אני אמרתי שיכול להיות שהוא מניע אותו. יכול להיות. זה מה שאתה אומר, זה מה שאתה מציע. אני אגיד לך יותר מזה. לא, אני רק רוצה לפתוח לך קצת את המחשבה לעוד כיוונים. אני לא אומר שזה ככה, גם אמרתי שאני לא אומר זה ככה, אני רוצה לתת לך כיוונים. עכשיו תראה, אני רוצה להגיד לך יותר מזה. לא יצויר שהרצון הראשון שלך הוא לסבול, ואתה מנסה לייצר סבל, אז איך מה אתה תעשה? תגיד לא רוצה לסבול. תגיד לא רוצה את החסרונות, ואז תדיק תק לסבול יותר. אבל אתה צריך להבין עוד משהו, שאם הרצון הראשון שלך הוא לסבול, אתה גם חייב להשכיח אותו מעצמך. כי אם אתה תזכור את זה, אז אתה כבר לא תסבול. לכן כדי לסבול, אתה גם צריך לרצות לא לסבול, ואתה גם צריך לשכוח שהרצון הקודם שלך היה לסבול. כי אם אתה תגיד, אני רוצה לסבול, ולכן אני אגיד שזה רע. אז אני לא מצליח לסבול, כי אני יודע שאני זה שרוצה לסבול. תבין? לכן כדי לסבול, אני גם צריך להגיד שאני לא רוצה לסבול, ואני גם צריך לגרום לעצמי לשכוח את זה. זאת אומרת, יכול להיות שהתודעה שלך בהתחלה לא רצתה לסבול, וגרמה לעצמה להשתכנע שהיא לא רוצה לסבול, והשכיחה מעצמה את זה שהיא רוצה, את זה שהיא רוצה לסבול כדי לסבול. לדוגמה, כאופציה, יכול להיות. עכשיו בוא ננתח את זה עוד קצת, בסדר? ננתח את זה עוד קצת. מה אמרת? אמרת, הרצון הראשון שלך זה לא לסבול, לדעתך. אולי להיות מאושר, להרגיש טוב. מה זה אומר להרגיש טוב? זה אומר לא להרגיש רע. זה אותו דבר בסוף, נכון? מה זה להרגיש טוב? דרך אגב, אם הרצון הראשון שלך היה להרגיש טוב, אני לא יודע אם היית רוצה להיעלם, כי אם אתה תיעלם, אתה לא יכול יותר להרגיש טוב. לא, זה לא מדויק. אני חושב שהרצון הבסיסי הוא שלמות, שלא יהיו יותר רצונות, שלא יהיו יותר... אתה יודע מה פירוש המושג הרצון הראשון? הרצון הראשון פירושו, הראשון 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 הראשון. אבל אם הראשון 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 היה לשלמות, אז איך זה שאתה פה? זאת אומרת שמהראשון הוא הביא אותך לפה. מה? לא הצלחתי להגשים אותו עד עכשיו. מי זה הצלחתי להגשים אותו? אני מדבר על אלוהים. הרצון הראשון שלך, אתה מבין שהוא בעצם הרצון הראשון של אלוהים? או שאת זה עוד לא הסבירו לך עליהם? אני לא יודע.
אז אני אסביר לך, שאתה אומר הרצון הראשון שלך, בוא נתחיל לחפור פנימה, מה רציתי, מה רציתי, מה רציתי, מה רציתי, בסוף נצטרך להגיע לרצון הראשון של אלוהים, כי הוא האני האמיתי שלי בסוף. עכשיו, אם הרצון הראשון, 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 הראשון היה להיות בשלמות, אז היה נשאר שלמות. איך זה שאתה פה? ואם אלוהים באמת הראשון רוצה שלמות וזה לא עוזר לו, למה אתה חושב שלך זה יעזור? אז במה אתה לא בטוח? אתה לא הבנת איך דילגנו מהרצון הראשון שלך לרצון הראשון של אלוהים. כן. כי מי זה אתה? אתה אצבע בתוך הגוף. אני מדבר בתור איזושהי דמות. נכון, אבל אתה רוצה את האמת. אבל אתה רוצה את האמת, לא? יפה. אז אם אתה רוצה למה אני באמת רוצה, צריך לשאול מה זה שחולם את החלום רוצה. כן. כי אני רוצה את מה שהוא רוצה שאני ארצה. אוקיי, אז מה אני רוצה? מה שהוא? מה אני האמיתי רוצה? מה הוא רוצה? זה מה שאני רוצה, וזה משתלשל לרצון הסופי שלי. אבל מישהו, תקשיב. אולי זה ניתוק, איזשהו מוסך כזה. תקשיב, בוא נלך שנייה אחת על כיוון אחר. בסדר, אני רק רוצה לך כיוונים לאיך מתבוננים בדבר. עכשיו תסתכל, אמרנו, הרצון הראשון שלך לדעתך, לפי מה שאתה מכיר, נגיד זה לא לזבול, בוא נשאר בלא לזבול, בסדר? עכשיו, אתה חושב שאתה חייב לרצות את זה? או שאתה חושב שאתה יכול לרצות את זה או לא לרצות את זה? מה אתה חושב? אתה יכול להגיד לי את שניהם, ונבדוק מפה ונבדוק משם. אוקיי. עכשיו, אם אתה חייב לרצות את זה, עכשיו יש רק שאלה אחת, האם הסבל... אוקיי, עכשיו יש עוד שאלה. זאת אומרת, אתה חושב שאתה חייב לרצות לא לסבול. אוקיי, למה אתה חושב שאתה חייב לרצות לא לסבול? כי יש בי חיסרון. אבל מה גורם לכך שתהיה חייב לא לרצות לסבול? למה לא יכול להיות שתרצה לסבול? דרך אגב, אולי האמונות האלה הם אלה שתוקעות אותך, דרך אגב, אתה יודע. טוב, האמונה שלי על זה, לא שאתה חושב... לא, אבל בוא נדבר, כן. שזה מנוגד לטבע, שהוא שלמות. איפה שלמות? איפה נתקלת לאחרונה בשלמות? אם אני, לא, אם הטבע מקורשי הוא שלמות, לא. זה טבעי שאני לא רוצה לסבול. למה? אולי טבעי שתרצה לסבול. מה, זה כאילו אתה... אם יש פה שולחן, אז טבעי שיהיה פה ארון. מה קשור? אם הטבע הוא שלמות. אם הסבתא יש גלגלים, יש גלגלים. מה זה קשור? מה, אתה אומר משפטים. לא, בוא נניח שהראשון מושלם. אז הוא רוצה שלמות כי הוא מושלם, ואתה רוצה חיסרון כי אתה בחיסרון. יכול להיות. יש לי קצת בלבול. הדרך הכי טובה לצאת מבלבול, זה לקחת את כל מה שאתה יודע, ולשאול מי אמר שזה נכון. בסדר? אל תאמין שאתה רוצה לסבול, אל תאמין שאתה לא רוצה לסבול, אל תאמין שהראשון מושלם, אל תאמין שהוא רק מושלם, אל תאמין שהוא לא רק מושלם, אל תאמין לכלום, חלס עם כל הסיסמות. עכשיו בוא נבדוק, פעם אחת ולתמיד. הטבע מושלם באמת, אולי הוא לא מושלם. אתה מוביל אותי במסקנות האלה, אז יש דברים שאתה כן מציג, כי הוא כאמת. לא, אני לא מעניין, אני מצא את הרעיונות, תבדוק אותם. שום דבר מה שאני אומר, הוא לא רק האמת. כל מי שפה מספיק מוכשר, להסביר למה מה שאני אומר, למה ההפך שלו גם נכון. אני רק אותך כיוונים, היפוכים למה שאתה חושב. כל מה שאתה אומר זה גם נכון. כל מה שאתה אומר זה גם נכון. אבל זה לא רק נכון. לא רק. כשלם הוא הכל. עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. לא, זה גם רק. זה גם רק. מה? זה גם רק. גם. הנה, הוא מתחכם עכשיו. עכשיו בוא נתחיל. זה רק, זה רק. טוב, טוב. בסדר, אבל אמרנו שאתה שומר על זכות השתיקה. אני אשתדל. טוב, בוא נתחיל מההתחלה. מהאלף. מה אתה רוצה? סבל. למה? האם אתה מבין שהשאלה למה היא בעצם מזעזעת את המחויבות של המחשבה? כן. כאילו, נגיד שיש פה סבל, לזה קוראים סבל. למה לזה קוראים סבל? כי הוא לא מושלם. בסדר? עכשיו, באופן יחסי, הוא גם טוב וגם רע. אבל אם אתה רוצה שלמות, אז הוא רע. הוא רק רע. תרכז עוד פעם. אם אתה אומר, אני רוצה עם שלמות, אז כל מה שיש פה זה סבל. אם אתה אומר, מספיק לי יחסי, אז זה חצי סבל, חצי טוב, חצי רע, וזה סבבה. זאת אומרת, עכשיו, תבין? אז אתה, יש לך בראש מחשבה שאומרת, אני רוצה את השלם, וממילא שום דבר לא שלם, וממילא אני סובל, ואני לא רוצה את זה. עכשיו, זה המון הנחות.
עכשיו, אנחנו בודקים, עכשיו בוא ניקח את אחד מהם וננסה לזעזע אותו. כי אם באמת צריך רק שלמות, ובאמת זה רק לא מושלם, אז באמת זה רק רע ביחד זה שצריך שלמות. ואם אתה בנוסף לכל הסיפור גם רוצה רק שלמות, אז אתה רק לא רוצה, אז אתה לא רוצה לסבול בכלל. אם אתה לא רוצה לסבול בכלל וזה רק סבל כי הוא רק לא שלם, כי הוא לא שלם, מאיפה הוא שלם? זה מצומצם, זה לא שלם, אז זה סבל. ועכשיו אנחנו מה עושים? ולכן הסבל הופך להיות מחויב. ולכן אנחנו לוקחים את מה שאנחנו בטוחים בו ומזעזעים. אוקיי, אז מה לקחתי לדוגמה? את המחשבה שאומרת, אני לא רוצה לסבול. יפה, למה? עכשיו, כשאני שואל למה, זה בעצם להיכנס לתוכה, זה כמו לקדוח פנימה, כמו נגיד, תחשוב שיש משהו וקודחים, עכשיו תחשוב שיש שערה, בתוך השערה אתה קודח. כאילו, ויש בסוף זה, בתוכו תקדח עוד פעם. כאילו, זה עוד יותר עמוק. מה יש, מה מחבר, מה גורם לכך שלא תרצה לסבול? בוא נבדוק. כי אם נמצא מה גורם, אולי נזיז אותו, נשנה אותו, נעשה איתו משהו, אז אולי לא תסבול יותר. אולי, כי לא יהיה אכפת לך מזה שאתה סובל, זה גם סבבה. החיסרון, שאומרת, שיש לי כל דבר. חכה רגע, אתה לא ניתן למה ששאלתי. זה שיש חיסרון, זה עדיין לא אומר שאתה לא צריך לרצות את זה. אני רוצה להסביר לך משהו אחר, תקשיב משהו. אם מישהו אומר שהוא נגד סבל באופן טוטלי, זה מה שהוא אומר, אז אני נותן לך כטיפ, שאל תבזבז זמן לנסות לקבל ממנו עצות איך להשתחרר מהסבל. למה? מה היגיון בזה? אתה מבין את היגיון בזה? כן. מה היגיון בזה? עוד פעם, אם מישהו אומר לך שהוא בעד שחרור מוחלט מסבל, טוטלי, מוחלט, אל תנסה לשאול אותו איך עושים את זה, כי אתה מבזבז את הזמן שלך ושלו. כן, אתה נמד לסבל. הוא מתייחס לסבל כדבר אמיתי. לא, הוא אומר, אני מתייחס כשקרי ואני אסביר לך. אני אסביר לך משהו. האם אתה מבין שגם עכשיו האינטראקציה איתך זה סוג של סבל עבורי? או שאתה לא מבין את זה? אני אסביר לך למה. מה זה סבל? שאני לא רוצה את מה שקיים, נכון? מה זה סבל? שאני חושב שזה טוב וזה רע. האם אתה מבין שכשאני מדבר איתך, זה נובע מתוך מחשבה שאומרת שזה יותר טוב שתבין אותי, מאשר שלא תבין אותי? זאת אומרת שכשאני מדבר איתך, מה מניע אותי לדבר איתך? הסבל. אני סובל מזה שאתה לא מבין. אני מדבר איתך. זאת אומרת, שאני עכשיו במצב של סבל שאני מדבר איתך. גם של סבל, כי אם לא הייתי בסבל, לא הייתי יכול לדבר איתך. כאילו, אם הייתי חושב שזה מושלם, שלא תבין, למה אני מדבר איתך? זאת אומרת, זה שאני מדבר איתך, זה נובע מכוח זה שאני חושב שזה רע, שאתה לא מבין, וזה יהיה יותר טוב אם תבין. ולכן זה אומר שמישהו מדבר איתך, חייב להיות שהוא סובל באותו רגע קצת לפחות. ולכן לא יכול להיות שהוא יביא אותך ללא סובל בכלל, כי הוא עצמו עוד לא הגיע לשם. אם המוצר, אם על האריזה כתוב, כאן לא סובלים בכלל. אתה צריך להבין שאתה לא יכול לקנות את זה מאף אחד. כי אם הוא נותן לך את זה, זה מבטא רצון לשנות את המציאות, זה אומר שהמוצר שלו מזויף. יש הגדרה. אז בוא נבדוק את זה, בוא נבדוק את זה, בוא נבדוק את זה. יש, אוקיי, נגיד. ממה שאני למדתי, נגיד, אז מתייחסים לרצון של אדם שיודע כרצון שהוא בשלמות. מה זה מתייחסים? אז תתחיל להתייחס גם לרצון שלך שזה בשלמות וסגרנו את הדיון. מה זה מתייחסים? מה האמת? לא, אני אומר שאפשר, כשאתה מציג פה איזה סתירה, אני אומר שאפשר לפתור אותה על ידי הסדר מסוים. בוא נעשה הסדר, מה הסדר? הסבר, מה שאתה רוצה. אני לא יכול להסביר כי אני לא נמצא במצב של... אז בוא אני אסביר לך למה זה קשקוש ההסבר. אני אסביר לך, מאוד פשוט. כי מבחינתך, אתה לא רוצה את החוויה שלו. עבורך, אתה מגדיר סבל כמשהו לא שלם, כרצון לשנות, כתפיסה של טוב ורע, נכון? עכשיו, בתפיסה שלך, את זה שמסביר לך, הוא סובל. מצד שלך הוא סובל, אתה יודע משהו אחר? אולי יש משהו אחר, אבל בחוויה שלך אתה לא רוצה להיות כמו. אז מה אתה הולך לקבל ממנו עצות? כי הוא סיפר לך שהוא משהו אחר? איך תקפוץ למשהו אחר? אתה, מבחינתך, לא רוצה להיות כמו נקודה. אלא אם כן, מה אתה אומר?
שהוא סובל בצורה אחרת, נגיד. אז אל תגיד אני לא רוצה לסבול, תגיד אני רוצה לסבול בצורה אחרת. אז זה שונה. הוא לא מגדיר את זה כסבל. מה? הוא לא מגדיר את זה כסבל. מה אתה מגדיר כסבל? את מצבו, אתה מגדיר כסבל, מה אתה מגדיר? סבל מבחינתי זה חוסר שלמות. משהו לא בסדר. בסדר, בסדר, בסדר. עכשיו, הדברים לא שלמים. כן. עכשיו, האם מבחינתך, כשמישהו מנסה להסביר לך משהו, האם מבחינתך, לפי האמת שלך, אתה חושב שזה שלם או לא שלם? הפעולה שלו. אתה רוצה להיות כמוהו. כן. כמוהו? אתה רוצה, אבל אתה חושב שגם הוא סובל. אתה אומר שאתה לא רוצה להיות במצב כמו שלו. אני לא מבין נכון את ה... אבל, אז אני ממליץ לך, ממחר בבוקר לעזוב את כל המורים הרוחניים, ולהתחיל לדבר עם חתולים. תדמיין שאם תקשיב לחתול מספיק זמן ותדבר איתו מספיק פעמים, לא תסבול יותר. אני מתחייב לך, החתול הוא מורה רוחני כל כך מועם שאפילו לא מחזר אחריך. אתה צריך להתחיל לחזר אחריו. חזר אחריו. אני מתחייב לך, 20 שנה רצוף אתה מדבר עם החתול, אתה הופך להיות מואר. עכשיו אתה יכול להוכיח שזה לא נכון. אולי זה כן נכון. מה זה שונה? מה זה שונה? מצאו בתקשיב. כי מה אתה אומר? אתה אומר, בהיגיון שלי אני מבין שהמורה הזה הוא סובל. אבל אני, מה, אז מה אני אעשה? אני יושב בבית לבד ויסבול. אז בוא נאמין שהוא לא סובל, ונאמין שרק אני חושב שהוא סובל, ונאמין שאם אני אדבר איתו מספיק אני לא אסבול כמוהו. אז קח את הכיסא, תאמין שאם תדבר איתו מספיק לא תסבול כמוהו. ודרך אגב יותר הגיוני לחשוב שזה לא סובל מאשר שהמורה לא סובל, נכון? אז הנה, זה כבר יותר קרוב למה שאתה רוצה להיות. אתה רוצה בסוף כיסא, נכון? דבר עם הכיסא, זה הרבה יותר מהיר מאשר לדבר עם מישהו שאתה אומר רגע, אבל בכלל הוא סובל. הכיסא לא יודע שהוא אלוהים. מה אתה יודע על מה שהכיסא יודע? הפוך, אתה לא מבין שאם הוא יודע שהוא אלוהים אז הוא סובל? אתה לא יודע את זה שאם הוא יודע משהו אז הוא בנפרדות? אדרבה, אם הכיסא לא יודע, אז הנה, זה המורה האידיאלי עבורך, מישהו שאפילו לא יודע שהוא אלוהים. כשיש רק אלוהים, כשיש רק אלוהים, אי אפשר לדעת שאתה אלוהים, נכון? אז כנראה שאני רוצה יותר ממה שלמות. מה? שלמות וידיעה של שלמות. מה אתה רוצה? אמרתי, הרצון הבסיסי הוא לא רק שלמות. רגע, אז קודם כל תבין, אם מישהו אומר, אני מוכר לך מוצר של אין סבל מוחלט, שווה אין נפרדות מוחלטת, שווה לא יכול להיות שהוא מדבר איתך, שווה חבל לך להקשיב לו. זה הסיפור. ואם אתה אומר, בוא נאמין ש... אתה יכול להאמין במלא דברים. אתה יכול להאמין שאם תחזיק את השקל הזה ביד מיליון שנה, עד המוות, עד הרגע האחרון, גם תגיע ליער. יכול להיות. אתה יכול לדעת שלום, לא ניסית. כי זה הכל אמונות. מה זה אמונות? זה כמו בדת. זה כמו בדת. נכון. נכון. גם נכון. הנה, אתה צודק. אבל פה לפחות מסבירים לך את זה. אבל מה זה נותן? תראה, אבל אני לא מוכר לך מוצר ש... אני אבל לא מוכר לך את המוצר הזה. אז מה המוצר? מה זה מוצר? אידיאל. אני לא אומר לך רק לא לסבול. אני אומר לך, אתה גם רק לא תסבול, וגם תסבול. ואחר מוצר אותו מתוחכם. שאז אתה אומר, או, לא מבין מה זה אומר. אבל אולי יש כזה, אתה מבין את ההבדל? כשהתחלתי לפה בספר שלך, זה היה נראה כמעט אותו דבר. הכל נראה, כמעט רק תשים לב, משהו מאוד מעניין, שקודם שישבת, תשים לב משהו מעניין. קודם שישבת, אמרת זה אותו דבר, עכשיו אמרת זה כמעט אותו דבר. שים לב, אה? לא אמרתי. מה לא אמרת? כשאני קראתי בספר שלך, זה נשמע לי אותו דבר. כן, אבל עכשיו אתה עושה את המילה כמעט אותו דבר. המילה כמעט, כי אתה הצלחת להגיד רגע, אולי זה לא... לא, בגלל הצורה. התכוונתי בגלל הצורה. בגלל הצורה. המהות של הדברים... אז בוא אני אגיד לך, יש פה בספר דבר שנקרא אחדות שקרית. לפרקים האלה כבר הגעת? לא. יפה. אחדות שקרית פירושו המצב של אין סבל מוחלט. כל הספר הזה הוא הקדמה למשהו אחר. גם המילה להיות אלוהים היא לא מדויקת, כי יש פרק שאומר מה זה להיות אלוהים ומה זה להיות אלוהים האמיתי. גם אם אתה גילית שאתה אלוהים, אתה עדיין סובל. אתה מבין? אין דבר כזה לא לזה. עכשיו, מה שאני מנסה להסביר זה שצריך לבדוק את הדברים בדיוק. עכשיו בוא נחזור אליך מההתחלה. מה אתה רוצה? דרך אגב, אולי אם תבין מה אתה רוצה, אולי זה תהיה פריצת דרך. את השלמות וידיעה של השלמות. איזה שלמות? אל תספר לי סיפורים. איזה שלמות? היית בגיל... מה גרה לך? מה אתה... הלכת ברחוב, אמרת,
וואלה, בא לי שלמות. מה, מה, מה אתה מספר לסיפורים? תגיד, הייתה, היה איזה משהו שלא מצא חן בעיניי, וזה קרה מספיק פעמים, אז אמרתי, נמאס לי, הייתה לי שלמות. אבל זה לא השלמות, פתאום רצית שלמות, פתאום ככה, קמת בבוקר, אמרת, וואלה, יש, תורת השלמות שם, בא לי עליה. מה? מה האמת? מה האמת? אתה מבין? מה האמת? מה אתה באמת רוצה? לא מה אתה עוטף את זה באיזה עטיפה, אני רוצה שאתה מונד באמת רוצה. אז אני רואה את החיסרון בדברים, ונמאס לי מזה. נמאס לי מזה? כן. באמת? כן. מה קרה? תספר לנו, מה קרה? לא רוצה עניין בחיים. לא, אבל פתאום יום אחד קמת בבוקר, אמרת נמאס לי מזה? לא, אני תוך כדי זמן הבנתי את טבע הדברים, זה שבכל דבר יש חיסרון, זה משהו, okay. אני לא יכול לחיות עם זה. למה לא? מי החליט שאתה לא יכול לחיות עם זה? זה בדיוק מה ששאלנו קודם דרך אגב. שאלתי, למה אתה לא רוצה? למה אתה לא רוצה לסבול? אמרת, כי יש חיסרון. אבל זה שיש חיסרון, זה מסביר למה אתה סובל. זה לא מסביר למה אתה לא רוצה את הסבל. תבין מה אמרתי עכשיו? זה שיש חיסרון, זה מסביר למה אתה סובל. זה לא מסביר אבל למה אתה לא רוצה לסבול. מה קרה לסבול? תסבור. ואם זה רע, אז מה אם זה רע? מה קרה? אין לי ממש הסבר. לא, אין לי ממש. אין לך ממש הסבר? זה בדיוק הדבר שאתה צריך לחקור אותו. האם אתה מבין... האם אתה מבין שהאקסיומה פירושו נפרדות? תראה, יש אני לא רוצה לסבול, יש לא אכפת לי אם אני סובל, ויש אני רוצה לסבול, נכון? כן. מה השלושה? לא, מה אמרנו עכשיו? תסביר את השלושה. יש אני לא רוצה לסבול, יש לא אכפת לי אם אני סובל, ויש אני רוצה לסבול. שלוש אפשרויות. נכון, מה האפשרויות? יש אני לא רוצה לסבול, יש לא אכפת לי אם סובל או לא סובל, ויש אני רוצה. יפה, עכשיו מה אתה אומר? אתה אומר אני לא רוצה לסבול וזהו. זאת אומרת שאתה חווה נפרדות לגבי ההיפוך. אתה אומר, תראה, אני לא רוצה לסבול, ואני רוצה לסבול, זה לא אחד. מה הבנת? רוצה, רגע, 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 אז אם אתה רוצה להגיע לאחדות, אחדות פירושו, לא, לא אמרתי באמצע, שכח באמצע. אם אחדות פירושו, לקחת את כל הדברים שאתה בטוח בהם, שזה בעצם ביטוי של נפרדויות, ולאפס אותם עם ההיפוך, שלא יהיה אצלך הבדל בין אני רוצה לסבול, לאני לא רוצה לסבול. תבין, לכן, אם אתה רוצה להגיע לאחדות, ואני שואל אותך, למה אתה לא רוצה לסבול? אתה לא יכול להגיד לי, לא יודע למה. זה לא יודע למה. הייתה, בוא נבדוק. כי אם לא, אתה תישאר בנפרדות לנצח. מה הבנת? יש לך מחשבה שאומרת לך, אני לא רוצה לסבול. האם אתה מבין שהמחשבה הזאת מייצגת חשיבה של נפרדת? ומה היא עצמה, למה היא עצמה ביטוי של נפרדות? כי מה היא בעצם אומרת? אני לא רוצה את הסבל, שני דברים. שהיא שונה מ... היא שונה מ... לא אכפת לי, והיא שונה מ... אני כן רוצה. זאת אומרת שהמחשבה עצמה שאומרת, אני לא רוצה לסבול, היא עצמה יוצרת נפרדות. כי מפרידה אותך מה לא אכפת לי לסבול, מפרידה אותך מה אני כן רוצה לסבול. אתה לא לומד מחשבות, מה אם יש אני בסדר, אנחנו לוקחים אחד אחד. לא יודע, יש מלא דברים, אחד אחד. עכשיו, נכון, זה מפריד הרבה דברים בתוכו. זה שאתה בוחר מחשבה מסוימת מתוך שלושה... אני שאלתי לך קודם, למה אתה לא רוצה לסבול? אז אמרת לי, לא יודע. בסדר? אז אני בא להגיד לך שבחיפוש הרוחני, אתה לא יכול לקבל את הלא יודע הזה כתשובה, בפרט אם אתה מגדיר מראש שאתה רוצה לצאת מחוות נפרדות. כי להגיד אני לא רוצה לסבול, זה בעצם חוות נפרדות. להגיד אני לא רוצה לסבול, זה נפרדות. זה עצמו חוות נפרדות. אתה בעצם מניח שיש סבל, אתה מניח שאתה לא רוצה לסבול. כשאתה אומר אני לא רוצה,
אתה בעצם, ורק זה. אז אתה בעצם מתרחק מאני כן רוצה, מתרחק מאני לא אכפת לי. אז בעצם יצרת נפרדות. אז אם אתה רוצה להגיע לאחדות, אתה צריך למצוא את מה שמחבר את השלוש. יש לנו שלוש פרספקטיבות. אחד אומר לא רוצה לסבול, אחד אומר לא אכפת לי לסבול, אחד אומר אני רוצה לסבול. השורש שלהם הוא אחד, לפחות לפי מה שאתה מניח. יפה, אז אני שואל אותך למה אתה לא רוצה לסבול, איפה אני בעצם מוביל אותך? לשורש של, לשורש האחד שממנו מתפצל, אני רוצה לסבול, אני לא רוצה לסבול, ולא אכפת לי אם אני סובל. זאת אומרת שכדי להגיע לאחד, לגבי הסבל, אתה חייב לגלות את השורש של המחשבה שאומרת, אני לא רוצה לסבול. אתה מבין אותנו? יפה. כן, מה הבנת? הבנתי שלהגיד שאני לא רוצה לסבול זה כבר נפרדות. אוקיי. יש שלוש אפשרויות שיש להם שורש. הגיוני. בהנחה שאתה מניח שזה אחד ואתה שואף אליו. כן. אוקיי. כדאי שאני אחקור מה השורש. מדוע אני לא רוצה לסבול. אוקיי. אתה מבין שזה חלק בלתי נפרד מתהליך ההגעה לאחדות? אתה מבין שמי שלא מצליח, מי שלא מצליח לראות, מי שלא מצליח לראות את הדבר שמחבר, את הלפני, אני לא רוצה לסבול, מי שלא מצליח לראות את אני לא רוצה לסבול, אני כן לא רוצה לסבול, לא אכפת לי אם אני סובל, מי שלא מצליח לראות מה היה לפני, אז הוא לא מבין את האחדות. ומי שהבין מה היה לפני, אז הוא גם לפעמים לא רוצה לסבול, הוא גם לפעמים כן רוצה לסבול, והוא גם לפעמים לא אכפת לו אם הוא סובל. הבנת את ההיגיון? אבל אז הוא עדיין סובל, אבל זה סבל אחר. כי הוא מצליח לראות אותו מלפני המחשבה של אני לא רוצה לסבול. הוא מצליח להגיע למקום שבו, הוא מצליח להגיע למקום שממנו הוא גם יכול לא לרצות לסבול, יכול גם לרצות לסבול וגם יכול שלא אכפת לו אם הוא סובל לו. מה אתה מבין? והדרך להגיע לשם זה לדעת שאתה חוקר מאיפה באה לי המחשבה שאני לא רוצה לסבול. כן, אבל פשוט נוצר לי התנגדות. רגע, מה הבנת? מה הבנת? אחר כך להתנגדות. מה הבנתי? שיש... תראה, זה מופל אצלי, אני לא מבין את השפה מספיק, שאני מבין למה כדאי לחקור את השורש. למה? בגלל שאני לא, אם אני רוצה משהו מתוך נפרדות ואני מחפש אחדות, אז כדאי, אז... בוא נתקדם להתנגדות שלך. מה ההתנגדות? שאתה מתייחס לכל כעני אחד, ויש כמה עניים. אני מדבר מאחדות, לא? מה אתה רוצה, שנדבר איתך מכמה עניים? אבל אני רואה, אני לא רואה את זה. אוקיי. אני רואה שיש פה דמוך. בוא נתחיל מההתחלה עוד פעם. מה ההתחלה? מה אתה רוצה? מההתחלה, מה אתה רוצה? הפוקוס שלך צריך להיות, הפוקוס צריך להיות מה אני רוצה. לא יודע, יש אני, אין אני, כן אני, לא אני, מי אני, לא יודע, מה אני רוצה בסוף? בסוף, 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 מה אני רוצה? מה אתה רוצה? אפילו לא בסוף, בהתחלה, מה אתה רוצה? ולמה אתה רוצה את זה? יפה, אז מראש תגיד לי למה אתה רוצה את זה, אל תספר לי סיפורים. לא, כי אני רוצה להעלים את העני, זה סיפור. זה לא נעים לך להגיד, תקשיב, אני גאוותן והאגו שלי פגוע, אז בוא נעלים אותו כדי שלא ייפגע. לא נעים לך מה, אני לא יודע. אז אתה יודע, בוא נעלים אותו וזהו. מבחינה זאת שאני נפרד, כאילו... באמת? מה, אני מסך להגיד זה אני זה הקיר? מה אכפת לך שאתה אומר זה אני זה הקיר? הנה, זה אני זה הקיר, לא מפריע לי, מה אכפת לך? אני מרגיש מצומצם ומוגבל. ומה הבעיה בזה? זה סבל. אבל למה? אוקיי, זה סבל, לא, זה סבל אם אתה לא רוצה אותו. תראה, זה מצומצם, פלוס אני לא רוצה את המצומצם, שווה סבל. אני לא רוצה את החיסרון שלי. למה אתה לא רוצה את החיסרון שלי? זה חיסרון ואני רוצה את החיסרון. בזכות זה שיש פה חיסרון, אני יכול לשתות תה. יכול להדגיש את זה. אם לא היה חיסרון, לא הייתי יכול להבדיל בין תה לאוויר. אני מרגיש חוסר סיפוק תמיד. אני
כמו זמן. אתה בעצם מספר לי 1,000 פעם למה יש חיסרון, אבל אתה לא מזמין לי למה אתה לא רוצה אותו. אני לא צריך להגיע לזה, אני לא מצליח. אתה רוצה להגיע? כן. תפסיק להגיד לי תשובות שלא עונות. אני שואל אותך למה אתה עונה תשובות שלא עונות, כי לא מצליח להגיע. אז יפה, אז אם תפסיק להגיד תשובות שלא עונות, אולי תצליח להגיע. כאילו, תסתכל למקום הנכון, לא למקום הנכון. אז שאלה היא למה אני לא רוצה לסבול. כן, מה אכפת לך? מה אכפת לך? סבול. סבול בכיף אפילו, תגיד בוא היום לסבול, יאללה. תקום בבוקר, תגיד אני רוצה לסבול, ואני גם אסביר לך איך עושים את זה. אתה פשוט צריך להגיד, תתחיל להגיד אני לא רוצה לסבול, ואז טיק טק תתחיל לסבול, ואז תהנה מזה שאתה זוכר. אני לא יודע איך עוד לשאלה. איך אני אמור לך? יפה, הנה התקדמות. אז מה אמרנו? מה אתה רוצה לא לסבול? יפה, אתה חושב שאתה רוצה לא לסבול. עכשיו, איך עונים לשאלה למה אני לא רוצה לסבול? על ידי שמנסים להבין מה זה אני לא רוצה לסבול. הבנת? מה זה אני לא רוצה לסבול? אולי אם נבין מה זה, אז נבין מאיפה זה בא. אם אני עוד לא יודע מה זה, נגיד לדוגמה, אני שואל אותך, מי הביא את הדבר הזה לפה? או סליחה, למה הביאו את הדבר הזה לפה? שאתה אומר לי, כדי שיוכלו לשים עליו דברים. אבל אם אתה לא יודע מה זה, ולמה הביאו את זה לפה? אני אומר, מה זה אבל בכלל? תסביר לי מה זה, אגיד לך למה הביאו את זה. מה הבנת? הבנתי שאני צריך לפרק את המשפט ולהבין מה... להבין חלקים שלו. יפה. אתה צריך, כשאתה מוציא מהפה את המילים אני לא רוצה לסבול, אם תבין מה זה אומר, אז אולי תבין למה אתה לא רוצה לסבול. בדרך כלל, אם תבין מה אתה אומר, זה כבר לא יהיה אכפת לך למה אתה לא רוצה לסבול. אם תבין בסוף משהו אחד עד הסוף, יפה. וגם זה אמונה, כי אתה עוד לא יודע את זה. אוקיי, בוא נמשיך. אז אתה אומר, אני לא רוצה לסבול. מה זה אני לא רוצה לסבול? מה זה אומר? דרך אגב, מה שזה אומר פרקטית, שכל פעם שהמחשבה עוברת לך בראש, אני לא רוצה לסבול, תנסה, כאילו ברמה המעשית, כל פעם שזה עובר לך בראש, תשאל את עצמך, למה אני לא רוצה לסבול? מה זה אני לא רוצה לסבול? תעשו שם קצת שקט. תשאל את עצמך תמיד, למה אני לא רוצה לסבול, ומה זה אומר אני לא רוצה לסבול, ולמה זה שונה עבורי, מה אני כן רוצה לסבול, או לא אכפת לי לסבול. כאילו יש לנו, אני לא רוצה לסבול, אני כן רוצה ולא אכפת לי. שואל, רגע, למה אני בכלל מבדיל בין אני לא רוצה, ואני כן רוצה, אולי זה בכלל לא מעניין אם אני רוצה או לא. אני רוצה שתיקח את זה למקום המעשי בתרגולת היומיומית. כל מה שאתה אומר, אני לא רוצה לסבול, רגע, למה אני לא רוצה לסבול? מה הבעיה? כן, אבל עכשיו אתה לא יודע למה, אבל אתה בטוח שזה עדיין נכון. זה שאני לא רוצה לסבול, אני בטוח. אני מסתכל למה, אבל אני בטוח. יפה. אבל, כי אם באמת לא היית יודע למה, היית אומר, יאללה, בוא נסבול. נכון? תבין את ההבדל. דוגמה, אני נגיד שאתה אומר, נגיד, אתה אומר, אני רוצה להיות בלי שעון. ואז מישהו אומר לך, למה אתה רוצה להיות בלי שעון? אתה אומר לו, כי זה מפריע לי, לא יודע מה, כי אם אני אהיה עם שעון, חייזרים יחטפו אותי. הוא אומר לך, מה אתה אומר כזה דבר? מה פתאום? אז מה, אין חייזרים. אז אתה אומר, וואלה, נכון. אז הוא אומר לך, טוב, אז למה אתה לא רוצה בלי שעון? הוא אומר, וואלה, לא יודע, אז בוא נשאר עם השעון. תמיד יש, אתה אומר שאתה לא יודע, אתה מתכוון לומר, תראה, אני יודע שאני לא רוצה, אני לא יודע למה, אבל זה שאני לא רוצה, זה אני יודע, זה האלוהים שלי. יש לי אלוהים, תקשיב, קוראים לו לא לסבול, אל תטיל בו ספק. אתה רוצה, אין בעיה, אתה רוצה, תשאל שאלות, אבל עד כאן, קודם כל זה כמו בדת, קודם כל תאמין, אחר כך תשאל. אם אתה מרגיש שהשאלות מפרקות לך את האמונה, תפסיק לשאול. זה בדיוק אותו דבר, אתה יש לך אלוהים, שהוא בעצם חוויית נפרדות. כי להגיד, אני לא רוצה לסבול, זה חוויית נפרדות, ואתה מקדש את חוויית הנפרדות הזאת. אתה אומר, האלוהים שלי קוראים לו, אני לא רוצה לסבול, זה האידיאל שלי, זה המוטו שלי. ואז אני אומר, רגע, מי ברא את אלוהים? כשאני אומר לך, למה אתה לא רוצה לסבול? זה כמו לשאול, מי ברא את אלוהים שלך? עדיין אני מתי לספק באלוהים שלך. אני רוצה להביא אותך לאחד האמיתי, שבו האלוהים שלך הוא רק פסל, הוא רק אליל. להגיד, אני לא רוצה לסבול, זה אליל, זה לבוש של משהו אחר,
שבו אין הבדל בין אני רוצה לסבול, לא רוצה לסבול, כן רוצה לסבול, כי בשורש הראשון, במהות, זה לא משנה, אני רוצה לסבול, לא רוצה. אז אתה, ואז עכשיו, מה קורה אצלך? אתה אומר, וואלה, נכון, מי ברא את אלוהים? אתה יודע, אבל אלוהים הזה הוא הראשון. רגע, אבל אם אתה לא יודע מי ברא אותו, למה אתה בטוח שהוא הראשון? כי אתה מתייחס לאלוהים הזה כאילו הוא הראשון. הוא תכלית הכל. תסביר מה אתה מבין. מה אתה מבין אותי? שזה... שהמחשבה הזאת היא האלוהים שלי. איזה מחשבה? שאני לא רוצה לסבול. אוקיי. ודרך אגב, היא נבנתה עם הזמן, כמובן. קראת ספרים, הלכת להרצאות. כן, נכון. כמו בדת. כן. אוקיי. אני לוקח אותה כאקסיומה. טוב, נלך בכל... כמושכל ראשון, מחויב המציאות שאני לא רוצה לסבול. מחויב המציאות, אוקיי. כי אני בסיס להדליק לאמת, או לפחות אני צריך לחקור לפני שאני מדליק לאמת. ואני צריך לחקור אחורה. וגם מה החלקים של המשפט כזה. אבל אם אתה מספיק אמיתי, אז כשאתה אומר אני לא יודע למה אני לא רוצה לסבול, אז היה אמור לעבור אצלך לדרגת ספק. הוא היה אמור, המשפט אני לא רוצה לסבול. כן. אתה צריך להפוך את זה לאפשרי ולא למחויב. אם היית איש אמת. אבל אם אצלך יש פער, אני לא יודע למה, אבל אני יודע שזה ראש. רגע, רגע, אם אתה לא יודע למה, איך אתה בטוח? מה אתה מבין? שבצורה שבה התבטאתי, זה... אני בטאת בחוויה שלך. בחוויה שלי, כן, אני... בסוף, אני הדבקתי לזה את הבית של אמת, והיא של אמת מוחלטת. של אמת מוחלטת. במקום לחקור גם את זה. ואם היית מחפש את המוחלטות, אם באמת היית מחפש את המוחלטות, אז כשהוא מטיל לך ספק במשהו, לא יכול להיות שהיית מתייחס אליו כמוחלטת, אם הוא רק יחסי. להגיד, אני לא רוצה לסבול, אתה צריך ישר לעבור ליחסי, ואתה ממשיך להתייחס אליו כמוחלט. עכשיו תקשיב, בעיקרון, את השיחה הזאת אפשר להמשיך פנימה לתוך אני לא רוצה לסבול מה יש שם מאחורה, אבל אפשר להסביר לך גם מה לעשות כדי שיהיה לך יותר קל להיכנס פנימה, בסדר? כי בעיקרון אפשר לעשות עכשיו תהליך אינטלקטואלי שהביא אותך לזה שאין סבל, בסדר? ובחוויה זה לא יתפס. אפשר עכשיו להסביר לך אני לא רוצה לסבול, אני זה אחד, אין סבל, אין הבדל, נגמר הסיבול, בסדר? אבל כדי שזה יהיה ממשי עבורך, אז בוא נסביר לך מה אתה צריך לעשות כדי שכשתשאל למה אני לא רוצה לסבול, איך לתת תוקף לשאלה הזאת. כי השאלה למה היא מביאה אותך לאחד שמחברת, שמנו יוצא הפיצול. עכשיו, אז איך יוצרים חוזק לשאלה למה? על ידי תרגולות ביום יום בדברים קטנים. אם ביום יום כל תראה, יש, אני לא רוצה לסבול, וממנו נובע, אני רוצה לאכול, אני רוצה לשתות, אני רוצה לעבוד, אתכם. אם ביום יום אתה תתחיל לקחת, כל פעם שאת אומר, אני רוצה, למה אני רוצה? אני רוצה, למה אני רוצה? אני רוצה, למה אני רוצה? למה דווקא אני? עכשיו נעשה עוד דוגמה. אני חושב ש... למה אני חושב ש... למה אני חושב ש... למה אני חושב ש... זה התחיל לקחת את הדברים שנדמה לך כמחויבים, ויביא אותך לשורש. ואם אתה תעשה את זה מספיק פעמים, אז בסופו של דבר אתה תגיד, למה אני לא רוצה לסבול? הבנתי את האחד, אין הבדל בין לסבול ולא לסבול. תבין, אבל, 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 אבל. אם אפילו המחשבה שאומרת, אני רוצה X, גם אותה אתה לא יודע לערער, אז איך תערער את האלוהים? עצמו, בכבודו ועצמו. אתה מבין? מה הבנת? אני אעשה לך ציור, תסתכל. כן. יש פה ציור של יעלון. אתה רואה יעלון? תסתכל, יעלון. עכשיו תקשיב. בעיקרון זה האחד למטה. עכשיו, מהאחד הזה יוצאים רצונות. זה נגיד, אני לא רוצה לסבול, זה אני כן רוצה לסבול. עכשיו, יש אחד, נניח, נעשה דילוג. כי זה לא מיד מהאחד יוצא, אני לא רוצה לסבול, אני כן רוצה. אבל נגיד שמהאחד יוצא, אני לא רוצה, ואני כן רוצה. אחרי נגיד,
סנטימטר. עכשיו, מעני לא רוצה לסבול, אחר כך יש לך עוד המשיכים שלמים, מה נבנה על אני לא רוצה לסבול. עכשיו, האלוהים שלך, עכשיו לדוגמה, נגיד שאומרים לך, מפטרים אותך, אז אתה אומר, טוב, לא משנה, האלוהים שלי זה רק שאני לא רוצה לסבול, נגיד. עכשיו, אבל אתה תמיד נתקע ואני לא רוצה לסבול. עכשיו, מה שאני מנסה לומר זה שאם יש ביטויים של האלוהים שלך, שאתה לא מצליח לחשוף אותם ולראות את, את התגלות האלוהים שלך תמיד, אז איך תצליח לראות את האלוהים של האלוהים שלך? איך תצליח לראות את האחד האמיתי שבו אין הבדל? ולכן מה שאני מציע זה תיקח את הביטויים של האלוהים שלך, שזה אומר, תיקח את הדברים שנשענים על אני לא רוצה לסבול, ואתה צריך להגיע למצב, אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה אומר אני רוצה להעלים את האני. זה ביטוי של האלוהים שלך. יפה, אבל אם אתה עדיין הולך ברחוב, אני רוצה להעלים את האני, אני רוצה להעלים את האני, אתה בעצם משתחווה לאליל של האלוהים שלך, שגם הוא אליל. כי אתה בעצם מעליל, מקדש, ביטוי של אני לא רוצה לסבול. אבל אם תתחיל, לשבור את כל האלילים של האלוהים שלך, יהיה לך מקל מאוד חזק שלא תוכל לשבור את האלוהים שלך ולהגיע לראשון. ואיך שוברים? מה המקל? שואלים, מי אתה בכלל? מה אתה עושה פה? כל מחשבה שיש לך בראש, רגע, מי את? רגע, אני רוצה להעלים את עצמי, רגע, מאיפה באת לפה? מאיפה המחשבה הזאת באה? ככה אתה בעצם נותן מכות לכל האלילים, בסוף תגיע לאלוהים שלך שקוראים לו, לא רוצה לסבול. זה מה שאני רוצה, לא רוצה לסבול, לא יודע, להעלים, לא להעלים, זה מה שאני רוצה. יבאת בך, לא רוצה לסבול. לא לעבוד ישירות על האלוהים שלי. עוד פעם? אתה אומר ללכת לביטויים, לא לעבוד ישירות. לא, אני אומר שאתה צריך לקחת מקל ולשבור את האלוהים שלך ולהגיע לראשון שבו זה אחד. עכשיו, אבל אין לך, אבל למה, עכשיו מאיפה מוצאים את המקל? איך בונים אותו? צריך מקל חזק, חזק. נבול. כן, צריך מקל, מקל. אז מה עושים? אז אני אומר לך, תיקח את האלילים של האלוהים שלך ואותם תשבור. כאילו, תלך אחרי האמת היחסית שלך, ואז תגיע לאמת המוחלטת. תביא את זה הגיון. עכשיו תסביר מה הבנת. שהאלוהים שלי אני לא רוצה לסבול, וכדי... האלוהים הנוכחי שלך כרגע. כן, הנוכחי שלי כרגע. וכדי להרוג אותו ולהגיע לאלוהים שקדם לו, האלוהים האמיתי, אני עדיף ללכת דרך הביטויים של האלוהים שלי. ומה לעשות איתה? לשאול, לפרק את המחשבות, לשאול מאיפה הם הגיעו, לשאול מה זה. ורגע, אבל אני מנסה לומר, אל תזדהה עם ביטויים של אלוהים שלך. תזדהה, שאם אתה בלילה באמצע השנה, מה אתה רוצה? אל תוציא אפילו בטעות, אני רוצה להעלים את עצמי. כי זה לא האמת שלך. כאילו, אתה חייב 100% בזמן להיות מפוקס על האלוהים שלך. ואז נוכל, אחר כך באותו טכנולוגיה, באותו שיטה שהעברנו אותך לפה, עכשיו נעביר אותך עוד אחד אחורה. בסדר? אוקיי, בסדר. יפה. אז שאלות על זה. מה אתה אומר? מובן לחמתי. תסביר, מה הבנת? לא מחכה לקחת בכלל. הבנתי שיש לנו אמונות, וכל אמונה אפשר לצייר אותה כאלוהים. אוקיי. והאמונות שלנו הן כביכול מחויבות, ואין להם איזשהו בסיס שאתה יכול לענות אותם ולהגיד זה נכון כי ככה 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 ככה, ואם אנחנו נטיל ספק בהם אז אנחנו נתחיל לשבור אותם, והצורה הכי טובה היא במקום ללכת לדברים הכי קטנים שהכי קל לשבור אותם, ואז אתה מתרגל את זה ועם התרגול אתה מגיע למצב שאתה יכול לאחרון, לראשון בשרשרת בדיוק, אז אתה לא מכה לדברים. למשל, תן למשל, לדוגמה. לדוגמה. לא, אם הוא כבר הצליח. כי בסוף צריך לעשות את זה, אז הנה, עכשיו. לדוגמה. לא, אבל בוא ניתן דוגמה, תיקח אמונה שאתה רוצה, רגע, תיקח אמונה שאתה רוצה לשבור אותה ושאתה לא יודע איך.
שבאופן יחסי אתה לא יודע איך. נגיד, אתה מאמין שאם האקסיט שלך ילך יותר טוב, בסדר? תגיד. בוא נתקח משהו פשוט. זה. עכשיו. אני אומר שאם האקסיט שלי ילך יותר טוב, לא? לא, אם תרצה אותי ילך יותר טוב, לא? למה? טוב, קח משהו אחר. טוב, אני מאמין שאם האקסיט שלי יהיה לי יותר רע. אני מאמין שאם הייתה נעלמת מהעולם. הנה, הנה. הנה, אוקיי. בסדר. נעלמת מהחיים שלך. מהעולם. מהעולם. ואם אתה תמשיך לזכור אותה? לא, למה זכור? אז מה אמרתי? מהחיים שלך. יפה. כן, מהחיים בראש שלך, מהעולם שיש רע בראש. עכשיו, איך אנחנו מצליחים להטיל ספק בזה? אתה צריך לבדוק איזה מחשבות נשענות ומבוססות על המחשבה הזאת. אתה יש לך בראש אמונה שאומרת, אם אני לא אחשב יותר על האקסיט, החיים שלי יותר טובים. נכון? עכשיו, המחשבה הזאת, כביטוי שלה, יוצאות עוד מחשבות. לדוגמה, משהו מסוים. יש כאילו מחשבות שמקור הכוח שלהם הוא המחשבה הזאת. מה לדוגמה? כאילו, איזה מחשבה יש לך בראש? שאם הייתי שואל אותך, למה אתה חושב את זה, היית עונה לי כתשובה את המחשבה הזאת שומרת, כי אם היא תעלם לי מהראש, אז אני לא דמיין את מישהו אחר. רגע, רגע, אז בוא נעשה דוגמה, לדוגמה. בגלל שאני חושב שאם האקסיט תעלה מהראש, אז החיים יהיו יותר טובים, בגלל זה אני חושב ש... איזה מחשבות יוצאות מהמחשבה הזאת? כמו אצלו לדוגמה, נגיד, בגלל שאני לא רוצה לסבול, אני חושב שאם אני אעלים את עצמי, אני לא אסבול, אתה מבין? נניח, אם אני אחשוב שאם לא תהיה לי בראש, אז אני ארגיש הרבה יותר חופשי, לדוגמה. יפה, לדוגמה. זאת אומרת שאתה מרגיש לא חופשי כי בראש. בערך, זאת אומרת, כל... יפה. עכשיו, מה שצריך לעשות זה להטיל ספק בחיצוני. זאת אומרת, האם באמת, אם היא לא תהיה לי בראש, אני אהיה חופשי? למרות שפה עשינו את זה הפוך. כי אני לא רוצה שתהיה לי בראש, כדי שאני ארגיש חופשי. אז זה הפוך. זאת אומרת, עכשיו, אני אגיד לך רגע, מי אמר שאתה צריך להרגיש חופשי? זאת אומרת, צריך להרגיש חופשי. יפה. אז בוא תטיל ספק עכשיו במחשבה שאומרת, אני צריך שתצא לי מהראש. ואם תצליח להטיל בזה ספק, אחר כך תצליח להטיל ספק בחופשי. עכשיו, מה זה אומר להטיל ספק? שים לב להיגיון. תקשיב. יש, אני רוצה להרגיש חופשי. כביטוי של זה, יוצא, אני לא רוצה לזכור את האקסיט. ועכשיו, אני עכשיו הכי פשוט. עכשיו, בגלל שאתה רוצה להרגיש חופשי, יש עוד הרבה מחשבות שיוצאות. אז אני אומר, בוא תטיל ספק. בראשון, אני רוצה להרגיש חופשי. תגיד, לא אכפת לי אם אני מרגיש לא חופשי, וסדר את הדיון. אתה אומר, לא, זה אי אפשר. אוקיי, אז מה עושים? מטילים ספק בביטוי של אני רוצה להרגיש חופשי. עכשיו, מה זה אומר מטילים ספק? לדוגמה, אתה אסור לך יותר להגיד אני לא רוצה לזכור את האקסיט. תגיד אני רוצה להרגיש חופשי. אל תגיד, תגיד מה אתה כן רוצה. אל תספר סיפורים. אלא אני רוצה להרגיש חופשי. אבל דבר נוסף, תשאל את עצמך, האם זה שאני לא אזכור את האקסיט, האם זה יגרום להרגיש חופשי? מטיל ספק. למה זה שאני רוצה להרגיש חופשי גורם לי לא לרצות לזכור את האקסיט? האם באמת אם אני לא אזכור את האקסיט, האם באמת מחויב שאני ארגיש חופשי? כי אם לא, אז לא, אז שווה מאוד אליל. אז בעצם הפוקוס עובר לי, אני רוצה להרגיש חופשי. ואז עכשיו, אז אם בראש שלך יש, אני לא רוצה לזכור את האקסיט, אז הראש שלך עוד תקוע בחיצוני. תבין? ואז יכול להיות שאתה לא תזכור את האקסיט, ועדיין לא תרגיש חופשי. לכן אתה צריך לשאול את עצמך, האם זה שאני לא אזכור את האקסיט, האם זה גומר להרגיש חופשי? ואם אתה תגיע למסקנה שלא, או שלא מחויב, אז בעצם תגיד, רגע, מה אני מתעסק בה אם אני אזכור את האקסיט או לא? אני צריך להתעסק בחופשי. ואז, עכשיו אנחנו נשאל, ולמה אתה רוצה להרגיש חופשי? ואז נמצא משהו יותר פנימה. ואז עוד פעם נטיל ספק בחופשי, ונעבור לפנימה. תבין, כאילו עושים, מטילים ספק, גם לא להזדהות איתו, וגם איך לא מזדהים איתו. איך אתה מצליח להשתחרר מהמחשבה שאומרת אני לא רוצה לסגור את האקסיט, ומתמקד במחשבה שאומרת אני רוצה להיות חופשי, על ידי שאתה שואל, האם זה שאני לא אסגור את האקסיט, האם זה באמת משרת את אני לא רוצה להיות חופשי, מחייב או לא? כי אם זה לא מחייב,
אז הפוקוס לא שם, הפוקוס צריך להיות בחופשי, לא שם. מה הבנת? הבנתי ש... כשאני אומר למשל שאני לא רוצה לזכור את האקסיט, ואני שם את זה את הפוקוס, זה לא מה שאני צריך לעשות, כי עבורי, נגיד שאני לא רוצה לזכור את האקסיט, זה מייצג עבורי שאני רוצה להיות חופשי, שאני לא רוצה לסבול, לראות אותה נגיד עם מישהו אחר, זה כאילו מייצג כל מיני דברים okay. שאותם אני באמת רוצה. אוקיי. Okay. ואז אם אני מסתכל, אם אני בודק, אם באמת אם אני לא זכור את האקסיט, זה באמת, אם זה מחויב שזה יבטל את השורשים שלו, ואני רואה שזה לא נכון, שזה לא מחויב, אז אני פשוט מנפץ את זה ומעביר את הפוקוס על השורשים. עכשיו, באופן יחסי יהיה לך גם קשה, ותגיד, לא, אבל זה כן משנה. אבל אם אתה מספיק פה עם דעתי לספק באלוהים החיצוני, אתה תעבור לאלוהים הפנימיים, ואז מה השלב הבא? אז תוכל לתת לספק גם באלוהים הפנימי. אז תוכל להגיע למצב, וואלה, גם לא אכפת לי אם אני חופשי או לא חופשי, גם לא אכפת לי אם רע לי או טוב לי, וזה. סבב, זה הדיון. הבנו את זה? אבל אם זה תלוי באופן יחסי. כאילו, זה כן תלוי באופן יחסי. באופן יחסי, אם אתה רעב, לך תאכל. אבל אל תחשוב שזה באמת משנה באופן מוחלט. באופן יחסי, אם אתה רוצה לשכוח את האקסיט, תעשה פעולות כדי לשכוח את האקסיט. אבל אל תחשוב שזה באופן מוחלט, שאם אני אשכח אותה, אני אהיה מושך. זה יפתור את הבעיות. כן, כאילו, את הבעיות שלך תנסה לפתור, את הבעיות תנסה לפתור, מזה שתצליח לראות את הדברים בפרספקטיבה שזה לא משנה אם אתה סובל או נהנה. שם תפתור. ביחסית, תחשוב, אל תחשוב, כן תחשוב. הבנו את הסיפור? כן.